אז אלי ניסמן הוא יוצר ומנהל אומנותי, פסטיבל ויבה לאירוויזיון 2024 שיצולם ממש בקרוב. אלי ניסמן. כן, שלום יוסי ידידי. קודם כל אני באמת שמח להתארח תמיד בתוכנית שלך. צריכים לדבר יותר מפעם בשנה, אתה יודע. כן, ואתה נותן במה, ובאמת מעניין. אז בוא נתחיל, איך נולד הרעיון לפסטיבל? תראה, אנחנו מדברים הפעם על פסטיבל ויבה לאירוויזיון. זה למעשה פסטיבל הצדעה לשירים היפים של תחרות הזמר האירופאית, האירוויזיון והקדם אירוויזיונים. זה נולד למעשה מתוך איזושהי מצוקה מסוימת, גם לאומנים, גם ליוצרים, אחרי שבשנת 2006 רשות השידור למעשה החליטה שהיא מפסיקה את כל היופי הזה של הקדם אירוויזיונים, שנתן במה באמת ויצר שירים חדשים ויפים. ואני החלטתי להרים את הכפפה וליצור אלטרנטיבה, ליצור פסטיבל שהוא בחלקו מכיל גם תחרות של זמרים חדשים, כישרונות מקצועיים, שישירו גם שירים מהקדמים ומהאירוויזיונים. אתה נחשב למומחה באירוויזיון בעצם. כן, אז מה אתה חושב על השיר? אני חובב אירוויזיונים מגיל צעיר, ובעצמי השתתפתי פעמיים בקדם אירוויזיונים כיוצר, עם הלהיטים אספרנסה של משפחת אלייב, ושימירון עם ארץ מאושרת. תראה, אני אגיד לך, כל התהליך של הבחירה בשנים האחרונות הוא טיפה לא כל כך מקצועי. דרך הריאליטי כאילו? כן, אוקיי. כי בוחרים זמר, ואחר כך מתחילים לחפש להלביש עליו שיר, וזה מקביל, כי ברגע שבחרת זמר, אתה כבר למעשה, אין לך גמישות ומבחר להתאים שיר ססגוני. וגם הסגנון של הריאליטי האלה בשנים האחרונות, הוא יותר לכיוון פופ סינתטי, ואני מאוד פולקלוריסט גם, ואוהב מוזיקת עולם, ואוהב, אתה יודע, הדברים שבוחרים הם פחות מחוברים למה שאנחנו, למדינת ישראל, ליהדות, למוזיקה הישראלית, לתרבות הישראלית, וזה פחות בא לידי ביטוי גם מבחינת שפם. שולחים שירים שהם חיקויים. תראה, עדן היא זמרת מקצועית שבאמת עשתה כל מיני פסטיבלים, בעיקר במזרח אירופה, ואפילו אני חושב שהייתה אצלי באחד האודישנים לפסטיבל ילד פלא לפני המון המון שנים עם ההורים שלה, משהו שם, או שהם נסו לחול, או שאני לא זוכר בדיוק מה כבר היה, אבל שמעתי את השיר. להגיד לך שהתלהבתי, אז לא, זה בלדה שהיא די מעייפת, די מונוטונית. זה שיר שעשו לו שינויים, לא שאני טועה? לא, לא, אוקיי. עשו שינויים למילים, כי ה-EVU, האיגוד האירופי, לא קיבל את הגרסאות שהיו יותר מכוונות לאירועים שהיו באוקטובר, בשביל אוקטובר, ושינו את זה, עשו את זה לשיר יותר אישי. אבל אני שופט שיר, קודם כל מבחינתי, זה מתחיל מהלחן. הלחן לאירוויזיון צריך להיות סוחף, צריך להיות צבעוני, צריך לייצג אלמנטים תרבותיים של מדינת ישראל, של מוזיקה יהודית. אני לא מבין בכלל איך הם מתנהלים מהבחינה הזאת. יושב מנהל אומנותי של התוכנית הזאת, שאני לא יודע מי הוא, ובוחר איזה שהם שירים של ביונסה ושירים של... מה הקשר בכלל לאירוויזיון? מה הקשר למדינת ישראל? מה הקשר לתרבות שלנו? היום שולחים שירים, כל מדינה שולחת שירים בצבע שלה, אומנם עיבודים עכשוויים, אבל השירים עצמם בצבע תרבותי של אותה מדינה. למה אנחנו צריכים בכלל לחכות דברים שהמקור שלהם עולה פי אלף על מה שאנחנו שולחים? וזה הפך לתופעה בשנים האחרונות. כן, אבל אתה יודע, גם אם השיר היה מושלם, עדיין, אתה יודע, נהיה הכל פוליטיקה, נהיה, אתה יודע, לאו דווקא, אני באמת לא מאמין בטענה הזאת. לא? לא. וואי, אני חשבתי שכן חשבתי, וואלה. תראה, בוא אני אגיד לך, תיקח דוגמאות, בוא ניקח דוגמאות. מי הללויה, חי וכאן והורה, וגם בשנים האחרונות, אתה יודע, בסך הכל אנחנו קיבלנו ביטוי מצוין, כשהשיר הוא טוב, הוא מדבר לכולם, זה עובד, אין סיבה שלא. אתה מבין? לא מאמין בטיעון הזה, זה סתם תירוץ, וזה לא קשור במקרה הזה. אוקיי.
לגבי האביבה לאירוויזיון, אני באמת רוצה... רגע, לפני זה, לפני האביבה, מי הכוכבים שגילית בפסטיבלים שלך? יש לנו אנשים שאנחנו מכירים? כן, תשמע, בוא אני אגיד לך, מדי שנה ככה מתקשרים אליי כל מיני מלהקים שמוצאים קליפים שלי מהפסטיבלים הקודמים. אני התחלתי למעשה, הייתי הראשון, כמו עם פסטיבל ויבה לאירוויזיון, שהייתי הראשון בארץ שעשה בכלל פסטיבל, שקשור בשירי אירוויזיון, שכל כולו מוקדש לאירוויזיון. וגם אני חידשתי את פסטיבל ילד פלא בשנת 2007, שזה למעשה סוג של פסטיבל שירי ילדים, כמו שהיה פעם בשנות ה-70. אני מאוד אוהב נוסטלגיה, אני עושה בדרך כלל מהלב דברים שאני אוהב, שאני מחובר עליהם מגיל צעיר, שגדלתי עליהם, וזה עובד. אז למעשה חידשתי את פסטיבל שירי הילדים במתכונת חדישה יותר, פסטיבל ילד פלא, ואחר כך ניסו לחדש את זה אחרים, וזה לא כל כך הצליח. שוב, הניהול האומנותי הוא החשוב כאן. אז מהפסטיבלים האלה, מהאודישנים, הגיעו אולי המון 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 ילדים שאחר כך השתתפו בבית ספר למוזיקה, בין השאר למשל אילי מושייב מהעונה, משתי עונות קודמות שזכתה במקום השני כמדומני. היו לי שני ילדים שייצגו את ישראל באירוויזיון הילדים, טלי סורוקין וטימותי סניקוב. והתגלית הכי הכי גדולה שלי זה רוני דלומי, שהגיע לפסטיבל ויבה לאירוויזיון בשנת 2008, כשהייתה בכלל בוסרית, אף אחד לא הכיר אותה. ואני ככה מאוד התרשמתי מהביצוע שלה באודישנים, ונתתי לה את השיר של סקסטה, את השיר סינדרלה, והיא זכתה במקום הראשון אצלי. ושנה אחר כך, שוב, לפני זה המלהקים ככה ראו את הסרטונים, פנו אליי, המלצתי, ושנה אחר כך היא זכתה למעשה בכוכב נולד בזמנו. והייתה גם טינה איברגימוב מהכוכב הבא לאירוויזיון, ובשנה האחרונה הייתה טל סופר, שאני בכלל לא יודע מה קרה שם, פתאום אחרי תוכנית אחת הם עשו איזשהו ניפוי מוזר כזה. לא יודע, אני בשנים האחרונות באמת, ככל שפונים אליי מהתוכניות האלה, אני אומר להם תודה, אני שמח שאתם פונים, אבל אני פחות ממליץ, כי א', זה מתחיל להיות כבר מאוס, ב', רואים שכבר אין להם כישרונות, כל אחד מביא את החבר של החברה של הזמר הזה והדוד של הזה, ואלה שהיו בבית ספר למוזיקה וגדלו הם מביאים, כבר אין, אז, אין זה כבר נהיה, אתה יודע. אז מי מתמודד בפסטיבל הנוכחי? יש לנו הפתעות, יש לנו למשל, סתם דוגמה, את האחיות רייפר מהיידישפיל, שבמקרה אני חובב גם בין השאר, בין הזמר הים תיכוני שהייתי עורך ובין המייסדים ברדיו לב המדינה. ובמקביל, אני חובב גם יידיש. יש לנו הפתעה, שיר שחובר במיוחד, למשל, על ידי נורית בת שחר צפריר, ללחן של להיט אירוויזיוני שזכה ב-85 של הבובי סוקס, שהיא כתבה לזמרת שמזמן מזמן לא שמענו, והיא עכשיו אצלי בפעם הראשונה אחרי הרבה שנים, מיכל טל, שבעצמה השתתפה בקדם אירוויזיון ב-83, ואני שמח להריח אותה, הייתי הזמרת אורחת גם. ויש לנו כוכבת קדם אירוויזיונים, שלווה ברטי, שתבצע גם מחרוזת משירי הקדם אירוויזיון שלה, והיא מבצעת ממש יפה את השיר חי בביצוע ים תיכוני מחודש, במיוחד לפסטיבל הזה. יש לנו את עמוס ברזל, שהוא היוצר של להקת שיר. ישיר מחרוזת משירי הקדם שלו, באמת שני שירים מאוד יפים כל שנה, שזה כבר הפך להיות להיט בגני הילדים, וגם השיר שיר, עם להקת שיר שהסולנית שלה בזמנו, ביחד איתו הייתה דלית כהנה. יש לנו את הזמרת מגי אסף. מגי אסף היא זמרת ים תיכונית ותיקה, ששרה עם הג'יפסי קינגס באירופה. ופה בארץ היא תושבת אשדוד, ואני ככה התארתי אותה ונתתי לה, היא גם משתתפת אצלי הרבה והיא זמרת מוכשרת ביותר, ונתתי לה את השיר היווני סוקרטס מ-78 שהיה להיט, וזה יושב עליה, היא שרה ביוונית, פשוט מדהים, מדהים. ויש לנו גם להקות צעירות, להקות נוער מאשקלון, להקת יונות השלום, בהדרכת תמרה צ'רניאק למשל, ויש לנו עוד להקה מראשון לציון,
ויש לנו באמת זמרים אחד אחד, אני כמה... חלק שכחתי, אז סליחה עם מי ששכחתי. כמה שירים יהיו בערך בפסטיבל הזה? הפסטיבל, תראה, הוא מורכב מכמה חלקים, גם יש את המחרוזות מחווה, בסך הכל אני מאמין סדר גודל של 20 שירים, בסך הכל. כולל המחוות. אוקיי, עכשיו מתי הוא אמור להיות מצולם? אנחנו מצלמים את זה ממש ממש אותו בתחילת החודש הבא. אוקיי, ובצילומים עצמם יש קהל בצילומים או ש... אז זהו, הצילומים באמת הם כמו תוכנית טלוויזיה, כמו שעשו פעם. קהל זה רק למוזמנים בלבד, שזה בעיקר האומנים עצמם ובן או בת הזוג או המשפחה, ואנחנו גם נראיין אותם. זה יהיה במסגרת כמו תוכנית באמת. רגע, יש לנו עוד משהו להגיד או ש... להגיד לך המון תודה שאתה מקסים, שאתה נותן במה באמת, ונעים להקשיב לתוכנית שלך, היא מעניינת. תודה, אלי היקר.